יוסי, יוסי! הקרוי
בכינוי יוסקה. יפה, יפה. ואחרי שתי הבנים כתוב סימן יפה לבנות. מה יש לעשות? אחותינו היקרה, בת יחידה. לפני מי אתם מתאר? לפני מי אתם מתאר? מי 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 מתאר? ברוכים הבאים ליום הולדת המאה של אבינו הרב הצדיק אברהם אשכנזי שליט"א. אני מקדם בברכה את כל השבט הגדול של משפחת אשכנזי שבאו מכל העולם בארץ ובחול, ובפרט אלה שהגיעו מארצות הברית, הבנים של צבי וחיה לאשכנזי. שנזכה לאריכות ימים ושנים ונעשה הרבה יום הולדת כאלה ביחד בשמחה ובאריכות ימים. וכעת הזמן להודות לכל המארגנים והעוזרים מכל המשפחות שטרחו והשקיעו מזמנם היקר כדי לארגן את מסיבת המאה בשלמותה. כפי שאנחנו רואים לבד בעיניים שלנו, ותודה מיוחדת וחמה מכל הלב מגיע לכלתי היקרה דבורה בישראל אשכנזי, שהם היו הכוח המניע למסיבת המאה. השם יברך אותם ואת כל המארגנים והעוזרים בגפן, גזין, פרנסת ונחת. אחי כבר קידם, ברוכים הבאים בשם השם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, והודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. באנו פה ליום כזה, יום שזכינו שאבינו הצדיק, שאני מכיר אותו כל כך הרבה שנים, שאני בתור ילד, אני זוכר היה לו חבר, מנחם אנגלשטיין, הוא בא יעבד כל יום בשעה 2 בלילה והיה דופק לאט לאט בדלת, או שהדלת כבר הייתה פתוחה, והיה נכנס, והיה מתיישב, והיו אבא, שיהיה בריא, היה נותן לו קפה, היה בא ברגל למטה, הוא היה גר בעיר עתיקה, הוא היה יושב איתו ולומד איתו 5 שעות כמעט כל יום בספר הקבלה של הסולה. עבודה שלו, ואחרי זה היה ממשיך, היה הולך להתפלל בבית הכנסת של הרב ורמר,
אחרי זה היה בא, היה תופס איזה כוס קפה והיה יורד לעבודה שלו שהיה כמה שעות שוכל למטה בטבריה והיה ממשיך, היה עובד עד 11 ו-12 כבר היה בא לרבי מאיר בלנס, היה מתיישב והיה שם נכנס ותמיד איך שראו אותו היה או היה כל המרחב וכולם כבר באו ואני זוכר שהייתה שם מבשלת הייתה עושה בשביל ארוחת צהריים בשביל שלמדו הזקנים שלמדו בישיבה היה אומר רב אברום היה צועקת, מה יש? עכשיו משהו קרה, לא, בוא תיתום לנו, בוא תיתום אם חסר מלח, אם חסר זה, אם חסר זה. הוא היה טועם, ככה היה האוכל, ידעו, או היום היה, רב אברום היה ידוע שהאוכל טעים. אנחנו כעת מזמינים את אחותינו היקרה והחביבה שהיא עשתה הרבה בטבריה ובהרבה מקומות הייתה מחנכת דגולה והקימה דור נפלא אנחנו מכבדים אותה שתגיד כמה דברים שבזיכרון מזל טוב לכולם וברוכים הבאים וברוכות הבאות ורק להסתכל עליכם, הלב מתמלא שמחה ורינה ומאחלת לכולכם שתוכלו לחגוג לאבות שלכם ואחר כך לעצמכם 80 ואחר כך 100 שנה אז מזל טוב לאבא אברהם, לאבא שלנו הנפלא אבא שלי הוא אדם מיוחד בשבילי הוא היה האבא, המורה, המחנך, הפסיכולוג כל התייעצות שהייתה לי הייתה עם אבא שלי כשחינפתי את הילדים והייתה לי בעיה הייתי באה הביתה ואומרת לו אבא תשמע, תשמע מה קרה לי היום בכיסה תשמע מה קרה היום בבית הספר מה קרה היום בחדר המורים אומר שקט שקט תירגעי סיפרתי ואמרתי והוא שלף את כל החוכמה שלו ואת כל הפסיכולוגיה שלו ואם שמעתי בקולו אכן היה מצוין, וכשחד וחלילה רציתי להתחכם, אז אכלתי אותה. אז בין מה שהוא לימד אותי, הוא לימד אותי דבר נפלא, ואני רוצה להקריא לכם מה אבא לימד אותי. איש וילדו הקטן טיילו יחדיו ביער, לפתע מעד הילד ועיקם את רגלו, איי, צעק הילד בכאב, איי, ענה לו כל מיני הרים. הילד שהכל הפתיע, הסתקרן וקרא, מי זה? הקול ענה לו, מי זה? מאוכזב ומעוצבן מכך שלא קיבל תשובה צעק הבן, פחדן, מי אתה? והקול עונה לו, פחדן, מי אתה? הביט הבן באביו בתמיהה ושאל, אבא, מה קורה כאן? שים לב, השיב לו האב, אני אוהב אותך, צעק האב, אני אוהב אותך, השיב לו הקול מבלי להתמנע, אתה נהדר, אתה נהדר, השיב הקול. הבן שהיה מופתע מכל העניין עדיין לא ממש הבין מה קורה. הסביר לו האב, אנשים נוהגים לכנות תופעה זו כהד, אבל למען האמת יש לכנותה החיים. החיים תמיד מעניקים לך חזרה מה שאתה מעניק להם. החיים הם המראה של פעולותיך. רוצה אהבה? תן עוד אהבה. רוצה אכפתיות? תן עוד אכפתיות. רוצה הבנה וכבוד? תן הבנה וכבוד. רוצה שאנשים יהיו מבינים וסבלניים יותר כלפיך? תהיה מבין וסבלני יותר בעצמך. חוק טבע זה חל מכל מישורי חיינו. החיים מעניקים לנו חזרה את שאנחנו מעניקים להם. התנהלות חיינו אינה מקרית.
התנהלות חיינו היא המראה של מעשינו. אני מאחלת לכולכם שבזכות הסבא היקר, האבא היקר, קחו את המסר הזה, תאהבו יותר ויותר ותגידו שאתם אוהבים. לא לחשוב את זה בלב, לא להגיד, הוא כבר יודע שאני אוהבת אותו, היא כבר יודעת שאני אוהבת אותה. לא, תגידו, אמרתי לה כבר הבוקר, תגידו עוד פעם, בצהריים, ואחרי הצהריים ובערב, אני אוהב, אני מעריך, אני מכבד. ככל שאתם תאהבו ותכבדו את הזולת, את הילדים, את ההורים, יחזירו לכם משמיים כל טוב. תודה רבה. מזל טוב, מזל טוב, מאחלים לך, כולנו כל המשפחה, איכות ימים, איכות וסופה, לנצח אנחנו איתך.
אני עוד זוכר, ודיברנו כאן על החדר הקטן של אחותי שושנה, ואחר כך זה עבר לאחי שמשון, קודם לארשל ואחר כך לשמשון. שם היה לנו מדרגות, היינו עולים, מלחמת השחרור, היינו ילדים, אבל פחדנו כמו דג במים, פחדנו מאוד. על ידינו גר השוטר אבני, והוא נתן לנו רובים, ובתוך הבית היה לנו עמדות. אבא שם אחד מערב, מזרח, דרום, כל המקומות הוא שם אחד. היינו בחושים ארבעה בנים, שמענו על הבית שלנו, והרבים לא עברו על ידינו, כי נראה שהבינו שיש כאן ארבעה גיבורים לא איזה לבוא. סבא הגדול מכולם, זה אין לאחד בעולם תמיד, ואושב בשמחה, כנצח עם כל המשפחה. מודה אני לפניך, הקדוש ברוך הוא, שזכיתי במעמד הזה. דבר שני, אי אפשר לא להצדיע, הצדעה ממלכתית גדולה לדבורי, שחשבה על כל פרט ופרט. תהיה, עברה ב-20 שנה, ושתתרמי מרוחך וממחשבתך לאושר ויופי המשפחה. זה סתם עושה. וכעת אני רוצה להודחתכם בשם הזקנים של הספרדים. אני כאן מסתכל פה על האשכנזים,
وعتام اشكنازيين ولا كلو قديم يحلسوا حسلين واصفر قديم اقول يعني راح لما قدم كلف فوز شو الحن بلي سبحوك ايزم من شو الحنزه وشو الحن بلي بيتا ايزم من شو الحنزه كح حق يجيب لي ولي بن 100 بلي سبحوك وبلي بيتا اثنين هو شعدا ما جيها بن 100 100 بل بلي حريفين دو حب لبي هو اخر خين التشهد اخر خين يا سميع זה לכבוד פורים. וכן, סיפור קטן שייתן לכם אולי צידה לדרך. אישה זקנה הייתה בירושלים, צדיקה וצנועה. סינר לבן על גופה ושני כיסים. כיס אחד בימינה, כיס אחד בשמאלה. וכיס אחד הייתה מסתובבת ברחובות ואוספת את השמס איפה שהייתה רואה נייר שכתוב עליו דברי קודש הייתה שמה בכיס הסינר מנשקת, שמה בכיס ולאחר מכן שמה את הנייר בגניזה דברי קודש, יש לחבק בכיס השני היכן שהייתה רואה קליפה או אבן שעלול להיות חס וחלילה למכשול לבן אדם או לילד שאף ילד לא ייפול חס וחלילה הייתה ממלאת את הכיס בה באבנים קטנות, בקליפות של תפוזים, בקליפות של בננות הסתכלו עליה אנשים, אישה מוזרה היא אבל כוונותיה טובות עברו השנים, הזדקנה האישה וכדרך העולם הלכה לעולמה. וכולם ידעו, אתם זוכרים את האישה הצדיקה הזאת. נזכרו בה. יום אחד, בבית הכנסת הרב אומר להם, שימו, זה כמה פעמים ואני חולם אותו חלום והחלטתי לשתף אתכם. ומהו החלום? הרב אומר להם, אתם זוכרים? את האישה הסקינה הזאת זה כבר 4-5 פעמים שהיא חוזרת אליי באישון לילה בחלום ואומרת לי כבוד הרב אתה פשוט לא תאמין אבל כשהגעתי לעולם האמת והתחלתי לרוקן מהכיסים שלי רוקנתי קודם כל את השמס את הדברים הקדושים לא שמו לב לזה. כשהתחלתי לרוקן מהכיס את הקליפות, את האבנים, את מה שיש בהם כדי להכשיל בני אדם, אוי, איזו שמחה כמה בשמיים. איזה מחיאות כפיים זכיתי. אילו שטיחים יניחו לפניי. ישר לגן עדן הלכתי. מורים, רבותיי, הוא אומר להם, צריכים לשמור על השמות הקדושים בוודאי, אבל עוד יותר צריכים לשמור, להסיר מכשולים זה מלפני זה. אני מודה מאוד מקרב ליבי על הדברים הנכונים ועל הדברים העמוקים, כמו שהוא אמר, תשמעו אותי טוב, תשימו לב לכל דבר ודבר, והם כל כך צודקים, בלי שום תוספות, אני לא צריך להוסיף מילים על דברי גדי, מהיום והלאה, ולהמשיך ולהמשיך, כמו שהוא אמר, לעשות הכל שיהיה חלק, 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 ובזה אנחנו נגיע להרבה הרבה שמחות טובות וקירוב לבבות, ועל זה אנחנו צריכים לשאוב מהיום והלאה למשפחת השלשלת הגדולה של משפחת אשכנזי ונשמח תמיד מהיום כולם ביחד בשירה ובשמחה ערב טוב, לילה טוב לכל המשפחים די די אוי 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 אוי
נזכה ליד בכנפשי ויואי רחי ונזכה ליד בכנפשי ויואי רחי ונזכה ליד בכנפשי ויואי רחי אוי אוי לא כדאי יראי וסידי ידיס לא ידאי יראי וסידי ידיס קדיש אז שבס כל ידש ושבס כל ידש Shabbos, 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 Shabbos,